אחת. כל אחד פה מסיבות אחרות, אבל בסוף המכנה המשותף שכולנו כרגע מפונים. חלוקה לגובה מותניים, 2-3. כולם בטוב, מוכנים? כן. לצד. הם רחוקים מהבית, מפונים, בקהילות מפורקות, אבל דווקא עכשיו יותר מתמיד, דבוקת הצעירים והצעירות הזו מחכה לרגע שלה להיכנס תחת האלונקה. 5 שניות להגיע אליי. 5, 4, 3, 2, 1. קשה. מה המטרה שלך? אני רוצה להתאמר, אני רוצה להגיע לשלדג. סיירת מטכ"ל. מטכ"ל זה החלום? כן. ושמוע אומרת שאתה עושה גם תואר במדעי המחשב, מתמטיקה ואוניברסיטה, נכון? משתדל תוך כדי. מה, איך זה מתחבר? הכל מתחבר בפתגם אולי שנקרא שאיפה למצוינות. נאוריי ועומר, שני יודבטניקים, האחד מסעד והשני מחולית, נמצאים כבר חודשים רחוק מהבית, מהשגרה, מההכנה האופטימלית, לשלב הבא בחיים. אני כרגע לא לומד, די מבחירה, וזה לא מחוסר אכפתיות ללימודים, זה פשוט כי המצב די לא מאפשר את זה. אני משתדל כמה שיותר להיות אופטימי, זה קשה, אני לא אשקר. אני רחוק מהחברים, מהבית. איך שהגענו לעין גדי, בחודש וחצי הראשונים לא היה לנו כלום. היינו צריכים להשיג את עצמנו במלון, ואחריי גם הגיע רק לפני איזה חודש וחצי בערך, אבל מאז יש לנו ממש שגרה מסודרת. עכשיו אני חוזר לכושר לאט לאט, ו... נותן כל מה שאני יכול. בשעות הבוקר של 7 באוקטובר, עומר נקב ראה בעיניים את המרצחים מתקרבים. בדרך כלל שצבע אדום, אנחנו בדרך כלל יוצאים כזה, אתה יודע, לפרגולה לראות, אתה יודע, אתה זה. מאוד חכם. לא, אתה יודע, קיבוצניקים. אצל, אצל, אצל! הם כאילו פרצו את הגדר, פרצו מכל מיני מקומות, ואז ממש ראינו אותם, רצנו פנימה. היה בנצא עם האקדח, לראות שלא נכנסים. כאילו, הייתי ממש בלחץ, כאילו... הדבר הכי שחשבתי זה על הסף. אח שלי קטן. יש לנו בממד מזוודת פוקר כזאת, כסופה מברזל כזה כבדה. אז אני אמרתי, אני עומד שם, אם נפתח הדלת, אני לא חושב פעמיים, אני מרביץ עם זה, קופץ, עושה הכל כדי שלא יקרה כלום לסף. 15 בני אדם נרצחו באותה שבת בחולית, כמעט 20% מהקהילה של הקיבוץ הקטן הזה בדרום העוטף. עומר ומשפחתו שרדו. כל מה שחשבתי זה איפה חיילים, למה אין פה אף אחד. זה התחיל ב-6 בבוקר, רק ב-6 בערב, רק אז הגיעו חיילים בכלל. מי יצא לו לבחור להזיע, לעבוד קשה, שיחב לו? אני. לא לשכוח למה אתם כאן. זה העלה לי את הרצון ל... כאילו, אתה יודע, להגיע למטרה שלי בתור לוחם קרבי, כי אני רוצה להגן על מה שלא יכלו להגן עליי. זה גם אחת הסיבות שאני רוצה שלדג, כי גיליתי שמי שחילץ אותי מהבית שלי היו חיילי שלדג. עומר, נאוריי והחברים צועדים כבר חודשים במסע מתמשך שממש לא מסתכם באתגרי הגוף. זיהינו קשיים מאוד גדולים, כמעט 10,000 ילדים מסדרות ואשכול, שעוגלו מבתיהם למקומות רחוקים אחרי שהם חוו תופת נוראית באסון השבעה באוקטובר. ותוך מספר שבועות הרבנו 2 מתחמי חוסם ענקיים ויצאנו לדרך, הכפלנו את מספר המטפלים. בכל אימון שניסה, שאנחנו נכנסים לתהילה חדשה, במימון הראשון, תמיד יש ילד ששואל אותנו בסוף, לכמה זמן באתם? וזו שאלה שידרוף בבטן, אבל היא נכונה והיא עצובה ונכונה. כלומר, הנוער הזה מחפש איזשהו אי של יציבות לסמוך עליו. למסע הזה, כאן באילת, היו צריכים להגיע גם נערות ונערים מבארי שהם חלק בלתי נפרד מהקבוצה הזו, אבל המציאות ממשיכה להקות גם יותר מ3 חודשים אחרי 7 באוקטובר. בקיבוץ בארי מודיעים הערב שהחטופים איתי סבירסקי ויוסי שרעבי נרצחו בשבי חמאס. יש לנו חניכים שהאבא חטוף, שהבן דוד חטוף, שהאח בעזה. יש המון המון דברים כאלה, והטרגדיה נוכחת. המסע לאילת של הצעירים האלה בא גם לחשוף אותם לאפשרויות שירות מגוונות. צהריים טובים, אני עמית, המפקד של ה-907, ואני ממש שמח כאן לארח אתכם. בואו, כנסו לספינה. לסרן עמית, חוויה משותפת עם מי שעומדים מולו, גם הוא שורד.
הייתי במסיבה בנובה, בהיראים. לא בתפקיד, לא עם נשק, לא עם שום דבר. תוך כדי מתחילות יריות, אנחנו בורחים לשדות. הלכנו ורצנו סדר גודל 16 קילומטר לדעתי, עד למושב פטיש, ושעתיים אחרי זה כבר ירדתי לאלת. אני מצאתי את עצמי באותה שבת אזרח לחלוטין, לא לובש מדים, לא עם דרגות ולא עם נשק, ובאותו שלב הבנתי שהדבר שאותו אזרח שמצוי באיום כזה צריך, זה לראות מישהו שמגן עליו. לראות מישהו לובש מדים, לדעת שיש מישהו שדואג לו, ואם זה אומר שאנחנו נהיה עם הספינה על הגבול, ואותם אנשים בחוף יראו שיש ספינה ששומרת עליהם בגבול, זה מה שנותן לי את המשמעות כאן. אחרי קילומטרים ארוכים של צעידה וריצה, נקודת הסיום נראית באופק. כמו שאתם רואים, הגיע הרגע. כל אחד ואחד מכאן, כל חניך פה. אחריי נקרא שמי. עברתם את המסע הזה בגבורה. לא, לא להתכווץ ככה. בעתיד הנראה לעין, חבורת הצעירים הזאת תתגייס ותהפוך לחלק מהקו הראשון ששומר על גבולות ישראל. הם יעשו זאת למענם, למען המשפחות שלהם, למען הקהילות שאתה בונות את עצמן מחדש. בירי! בירי! סעד! סעד!